שירון, מה את רוצה? שום דבר. בולשיט, שירון, מה את רוצה? שום. אני רוצה שום. אהלן חברים, ניצן, טעמים של טיול, והיום נדבר על שום. הנה השום. תחפשו את הרגל שלו ואז את העלים, ופשוט תיקחו לכם עלה. השום גדל אצלנו בבר באופן חופשי, ויש מספר מינים, חלקם מוגנים. אז תלמדו לזהות את השום ואל תקטפו פרחים מוגנים. אין צורך לקטוף את השום עם השורש שלו כמו שאנחנו מכירים בסופר. אפשר לקטוף מספר עלים, לאפשר לשום להמשיך לגדול ולטבל את הסלט שלנו או את התבשיל שלנו בעזרת העלים שיש להם ריח וארומה של שום חזקים. אז אם מצאתם את הסרטון הזה מעניין ומעשיר ידע ואתם רוצים לצאת ולחפש לכם שום, אז שתפו אותו גם עם אחרים שגם הם יוכלו להצטרף לחוויה.